אנחנו לפני 49 יום היום פנינו להנהלה לראשונה כהתארגנות העובדים. קיבלנו חזרה תשובות מאוד מזלזלות, שאנחנו לא ארגון עובדים, שהם מסרבים להכיר בנו. במשך שנים מנצלים אותנו, לא נותנים לנו את הזכויות המגיעות לנו על פי חוק, לדעתנו. זה כולל שכר שלא משולם בזמן, כשהוא משולם זה רק על חלק מהשעות. זה כולל עובדי מלאכה שבאמת שוברים את הגב שלהם יום יום ולא מקבלים תגמול בדומה למקומות דומים. קם מכון חדש, מכון דוידסון במכון ויצמן, שכאילו קם בשביל להפוך את העובדים אצלו לעובדי קבלן, חברת בת שמעסיקה אותנו בתוכם. לנו נמאס שדורסים אותנו, שדורכים עלינו ושמתעלמים מהזכויות שלנו, ואנחנו החלטנו שבלית ברירה אנחנו חייבים להכריז סכסוך עבודה. קודם כל רוצים שבכלל ידברו איתנו ויכירו בזה שיש דברים לא בסדר בגן מבחינת תחזוקה שוטפת, התנהלות, שכר. כוח לעובדים זה כוח, זה ארגון עובדים דמוקרטי שהמטרה שלו בעצם לארגן את העובדים הלא מאורגנים במשק, שהרבה פעמים ההסתדרות משאירה אותם בצד, לקחת את העובדים, כל מי שרוצה להתארגן, לתמוך בו. יש ארגון עכשיו לאט לאט שקם, וכל ככה גוף קטן יכול לקבל סולידריות. אנחנו באנו לכאן כדי להפגין סולידריות ביחד עם סניף נוסף של כוח לעובדים, סניף של גן המדע. כאן בגן המדע ספציפית הם אפילו נלחמים על הזכות הבסיסית שלהם בשביל להתארגן. אנחנו החלטנו להתאגד אחרי ששנים לא פנינו להנהלה ולא נפתרו הבעיות שלנו. אמרו שאין כסף לפתור את הבעיות, זאת אומרת אין כסף להעסיק אותנו לפי החוק. אנחנו החלטנו להתארגן כדי להבטיח את הזכויות שלנו ואת הניהול התקין של גן המדע, לא רק לטובתנו אלא גם לטובת המבקרים שכרגע לא מקבלים את השירות המינימלי שהם צריכים לקבל. צריך להבין שאנחנו כמה עשרות עובדים מול מנגנון ענקי של מוסד אקדמי כמו מכון ויצמן. אנחנו לא נצליח במאבק הזה לבד, אנחנו חייבים סולידריות מצד האזרחים המודאגים ושאר העובדים. מדינת עובדים! כנראה שמכון ויצמן לא מבין את הקישור שבין מדע וערכים. אני חייב להצטער על כך שאומנם הוא באמת בחזית הקדמה בכל מה שקשור למדע, אבל בכל מה שקשור לזכויות עובדים, הוא עדיין חושב שהוא יכול להעסיק אותנו בצורות של המאה ה-19. אני קוראת לכולם, לחברים שלי בסניף האוניברסיטה הפתוחה, לאנשים פה במכון ויצמן, להצטרף אלינו לכאן, למחאה, אבל יותר מזה, אני קוראת לאנשים בקודקודיה של מכון ויצמן, כדי שיתחילו וישבו עם האנשים, כי דרך ההידברות היא הדרך הנכונה. אנחנו באמת מודים לכל אחד שבא ותומך בנו, ובין אם זה אפילו מרחוק לשלוח מיילים להנהלת המכון, אנחנו ממש ממש זקוקים לעזרתכם. אנחנו מקווים שבסוף, בזכותכם, ההנהלה תתעשת ותבין שמה שהיא עושה פסול מעיקרו.